שלום לכולם, ואנחנו בפרק ראשון של Contract Wars. כן, וזה משחק יריות כיפי, משעשע. אפשר בו לעשות כל מיני דברים. משחק יריות. עכשיו, אני לא צריך להסביר לכם את ההתחלה, כי נגיד אתם רוצים לדעת איך לשחק, נשים ל-Help, אני אסביר לכם עוד פעם, זה פה. שכתוב C ו-W, יש פה זה, מתחת לחרקר, שזה לא יהיה, כתוב פה help, אתם נכנסים. מאונד זה פה איפה שקונים דברים וכל זה. weapon, משהו על נשקים, ואת צריכים לעשות כל זה. אוקיי. אפשר לשחק בדרך כמה דברים. אתה יכול לשחק דרך הפייסבוק, דרך האתר הזה, שאתה מתחבר פה. עכשיו זה לא נתן לי וכל זה. וקומט. קונט, אתה יודע, כל הנשקים וכל זה. טוב, יאללה. אז עכשיו אני אראה לכם אני אראה לכם הדגמה איך אני משחק. זה משהו מגניב. טוב, אני אסביר לכם משהו. פה יש את הדבר הזה, שפה אפשר לקנות את ב-60, אבל אל תקנו, שווה להרוויח את לחסור ב-GP, כמו שיש לי פה. אז יש פה כל מיני דברים, כל הזמן אתה עובר דרגות, נגיד set locket you need, אתה צריך לעבור ל-level 30 כדי לפתוח את ה-weapon set הזה. אז בכל אחד יש את הדבר השונה, את הדברים השונים האלה, ואתם יודעים. יש גם את הדבר הזה שנקרא wet, כתוב פה ממש ליד זה, נשים לפה. פה כתוב פה, נגיד, אז נשים לפה, עשיתי את זה, make 35 double kills. זה לא אומר שאני צריך להרוג באותו הזמן 2 אנשים, ופה אתה צריך לעשות טריפ קיל, 3 אנשים באותו הזמן, לא ממש באותו הזמן, אבל באותו שנייה שווה. רייג' קיל זה 5 הריגות בלי למות פעם אחת. יש פה 15 הדשוט, 125 הדשוט, אתם יודעים, לונג שוט, שאתם הורגים מישהו, אתם נותנים לו הדשוט, אבל מרחוק. אז זה סטרום קיל, אומרים סטרום קיל, שזה 10 הריגות בלי למות פעם אחת. אז פה יש פה עוד הרבה דברים, כל זה. וכולם, אני לא בטוח, אבל אם אתם לא יודעים מה זה, צריכים לעשות פה רייג' קילס. ובשביל לשפר את זה צריכים לעשות 45 הדשוטס וכל זה. אוקיי. כל זה, אוקיי, טוב. אז בואו נמשיך. דרך אגב, בנשק הזה, אתם רואים? עכשיו אני 4 שלי מסביבו. זה נקרא, אני לא יודע איך זה נקרא בקצור. זה נשק שצריכים לשפר אותו עם פרו-קיל. אתם כנראה לא יודעים מה זה פרו-קיל. פרו-קיל זה 20 הריגות בלי למות פעם אחת. זה ממש קשה לעשות את זה. טוב, יאללה, בוא נתחיל. יש פה גם כל מיני דברים וכל זה כבר. אתם כבר תבינו, אתם יודעים. טוב, בוא ניכנס למפה אבקטור. דרך אגב, זה משחק טוב למי שאוהב לשחק במשחקי רובים. כיפי. טוב, ניתן לי. אם יש כל מיני בעיות, אז תכתבו בתגובות. אוקיי, טוב. אתם רציניים. נו! לאגים. טוב, שנייה. נקרא את זה. טוב, אז אני אחזור לכם בדיוק כשאני אמצא לעצמי מפה. טוב, חזרנו ומצאנו מפה.
חזרתי יותר נכון. אז הנה המשחק, משחק מדהים. נו, אתם רציניים. טוב. אם מישהו רוצה, הוא יכול לצרף אותי במשחק. טוב, עכשיו בואו נסביר לכם כמה דברים על המשחק. אז הנה הכוונת שאני שיפרתי בווטסק, שלקח לי 35 זה דאבל קילס. רק היום סיימתי לשפר את זה. וואי, זה לקח הרבה זמן. טוב, הנה פה האקדח שלי. ואף מהיר. טוב, הנה, ככה זה נראה כשעוצרים מישהו. אז כן, אתם יכולים לעשות כוונת. הנה, דאבל קיל. כשאתם לוחצים לחיצה, אומייגאד! עשיתי טריפ קיל. טוב, הייתי קרוב. טוב, איפה הוא? טוב, אז חכו שנייה. רגע, איך אני יכול להסביר לכם? שנייה. הנה, פה קיל סטרייק זה כמה אתם עשיתם הריגות. נגיד אם אני אגיע אם יהיה כתוב שם 4, אז זה אומר שעשיתי... מה 4? וואי, אני מבולבל. כשאני אגיע ל-10, כשיהיה כתוב לי שם 10, זה יהיה שטרום קיל. כשיהיה כתוב שם 20, זה פרו קיל. אוקיי? טוב. אז... בוא נראה מה שם פה. וואי, אני מפחד למות. בא לי לעשות שטרום קיל. למרות שעשיתי הרבה. אוי שיט, לא! טוב, לא נורא, במילא עשיתי הרבה. טוב. עוד דבר אחד, כשאתם מנסים פה לסקילס, שזה כישרונות, נכנסים כתוב פה כל מיני דברים, נגיד, make 600 kills with a pistol, זה אומר לעשות 60 הריגות עם האקדחים, שזה גם טוב, זה קל. אבל אני לא עושה את זה, כי אני לא בקטע של אקדחים, אבל... וגם אין לי כוח לעשות את זה היום. או בימים אחרים, חשוב איזה. ביי. טוב. מי שרוצה לשחק איתי, הסקייפ שלי נמצא בדיסקריפשן. תהנו, וזה. ויאללה ביי.